יו, יצאנו עם החבר'ה, היינו קצת גמורים, בירות ושחטות ובולים קרטונים. יצאנו לג'יספורט, ראינו שם את מורן, את יפה שאת רוקדת על השולחן. מורן, את כל כך יפה, דומה לרונלדיניו, דומה גם לקקה. אז תעבירי את הפס, את לא רואה, אני פנוי, תרימי את הראש, יסטק חצי עשוי. רב, מידיום, וול, וול, דן, זה דרכות ההכנה לסטק מעדן. אז עם קטשופ? לא, עם מיונז? כן, אז ימצאו לשום שהוא ילד מזדיין, ילד אמבן. מספקת את הרקע מורן מורני היא חברה שלי היא לא אוכלת סטקים תוכלת רק טבעי אז מה פתאום אתה מתחיל איתה ביום שישי זהו דוק מנוחתו של עוד רומם אותו קוס רם רק רבק שבק קודס מורן מה את מתערבת? כולם כבר יודעים החלבים את מזיינת את תקופה של מורן אך ורק ברשותה לא ברשותך לא ברשות יאובה אז מורן נקציצה יאובה וחלבים לא פתאום מחשבים לי את אומרת נשולים יאובה אני זה לא רפק כי אני כל כך אומן לכאן מסביבה לסרטים שבץ אכבד לא השיר שלנו ולא הראל סקאפה נכנסים לסרט, הסרט די נחמד את רואה את הסרט? אני מביא ביד באיזה סרט מדובר פדרו אלמודובר בין הרבה חוס חוסק מתאיבר אבל אני נזכר הוא שם במועדון שאת עוצירה להוריד את התחתון אבל את שירות לדבר ולא מועדון אז אם תראו למורן שתוריד את התחתון מורן, מורן, תוריד את התחתון מורן, מורן, תשאירי את הפזמון אני מורן, אוריד את התחתון במין הילוך איתי כזה, אליי התקרבה הורידה את הראש ולאוזניי לחשה אם ככה ג'יספו זה תרסבט ולא מועדון זוהי הסיבה להיפרד מן התחתון אמרתי לה כן מורן, זוהי הסיבה תגידי גם לנופח שתבוא למסיבה כי כולנו מוכנים, התופים וגם הבאס אז אם תראו לנופח שתוריד את המכנס נופח, נופח, תוריד את המכנס נופח, נופח, תשאירי עם הבאס אני נופח, תוריד את המכנס אני נופח, שרה עם הבאס פה, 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 פה Valeria, tá pra ver o que?